הרמב״ם אומר, מצוות נר חנוכה חביבה היא עד מאוד. כולם מחבבים את מצוות נר חנוכה. ככה כתב הרמב״ם. הרמב״ם בדרך כלל זה ספר הלכות, לא ספר מוסר. אבל הנה, פתאום הוא כותב מילה של מוסר, זה כבר יש לה איזו משמעות. מהרמב״ם, היא מצווה היא חביבה, אנחנו אומרים שגם כולם מחבבים את חנוכה. כולם אוהבים חנוכיה, אפילו חילונים ככה אוהבים את המצווה הזו של חנוכיה, סופגניות, יש מהדרין לאכול סופגניות כל יום בחנוכה, יש מהדרין מן המהדרין כבר מראש חודש כסלו, יש כל מיני, יש גם דרגות של מהדרין, כמה דרגות בזה יש. אחד שאלתי הרב, שכחתי לאכול סופגניה יום אחד, מה הדין? אמרתי צריך לאכול מחרת שתיים, בלי ברכה. לא פנים, זה נקרא מצווה היא חביבה עד מאוד. למה באמת הרמב״ם החליט שהמצווה היא חביבה עד מאוד? מאיפה, הרמב״ם אומר, דין צריך לזה איזה מקור, אסמכתא. מאיפה הרמב״ם החליט וקבע את הקביעה שהמצווה הזאת חביבה עד מאוד? מה המצב? אז בואו נראה. דבר ראשון, במצווה הזאת מצאנו, צריך לדעת שמעיקר הדין, אומרת הגמרא, נר חנוכה מצווה נר אחד איש וביתו. זה מעיקר הדין. נר אחד כל לילה. כל בני הבית. נר אחד כל בני הבית כל לילה. זהו. זה מעיקר הדין. זה מצווה נר חנוכה. אבל המהדרין, מה המהדרין עושים? כל אחד מבני הבית מדליק. והמהדרין מן המהדרין, זה מה שאנחנו עושים היום. יום הראשון אחד, יום השני שניים, עד שמונה. יש שלוש דרגות במצוות נר חנוכה. אם אדם אין לו רק נר אחד, זה יכול נר אחד כל השבוע ויוצא ידי אור. מעיקר הדין, יוצא ידי חובה. כל יום נר וזהו. אבל זה הדרגות, יש דרגת הידור שכל בני הבית יעשו. יש עוד דרגת הידור שכל יום תוסיף לפי מספר הימים. האשכנזים נוהגים גם את דרגת הידור מספר 2, הם עושים כל אחד מבני הבית. ספרדים נוהגים רק את דרגת הידור מספר 3, שעושים כל יום מוסיף והולך עד יום האחרון שמונה. הכל פנים, זה הדין של מהדרין. ראיתם פעם מישהו בחנוכה עושה את עיקר הדין ולא עושה מהדרין? יש דבר כזה? נתקלתם באיזה מקום שהעתיקו היום רק נר אחד ולא חמש? יש דבר כזה? אז רואים מכאן שכולם בחנוכה נהיו מהדרין. פתאום מהדרין, אה? ברכת המזון, מעבירים אותם. אשר יצא, חצי עם המגבת, חצי עם הידיים. תפילה, באים כאובה סוס פרעו והולכים בתסיין ירוח. עלינו לשמח מה נהיה תפילת הדרך. זאת אומרת, בשאר המצוות לא כל כך. דבר עליי, לא עליכם, חד ושלום, לא כל מצווה אנחנו מתקתקים. בסדר, מצות, אם אפשר, הכי זול שיש, משהו שמענו שם, יש מבצע. אבל נר חנוכה, כולם מהדרין. ומהדרין מן המהדרין. למה באמת בחנוכה כולם נהיו מהדרין? מה קרה להם? כתוב בספרים כך, בעצם כשנעשה להם נס, כן? יצאו מעטים נגד רבים, ונעשה להם נס, וניצחו. אחרי זה חיפשו שמן טהור. האמת, יכלו להשתמש בשמן טהור. הדין, ההלכה אומרת, ששמן טמא כשר לבית המקדש. טומאה הותרה בציבור. זאת אומרת, מעיקר הדין אפשר היה להשתמש בשמן טמא. אבל מה? הם אמרו לעצמם, מה? השם עשה לנו כזה נס, הציל אותנו במלחמה, ואנחנו נשתמש בשמן טמא? לא. אנחנו נעשה מאמצים עד שננסה למצוא. וחיפשו וחיפשו, והיה להם סייעתא דשמיא, ובסוף מצאו. זאת אומרת ככה, מעיקר הדין יכלו להסתפק בשמן
תמיד. רק מה הם רצו? להדר. מה הם רצו? להחמיר. אז כל הבסיס של נס חנוכה, הוא על איזה בסיס? הידור. הם רצו להדר ולהדליק בשמן טהור. זה כל המטרה. אז על סמך זה נעשה להם נס. אתם רציתם להדר? אני אעשה לכם נס. תמצאו לי אתם שמן, אני אעשה. נו, אז כמה שכל נס חנוכה הוא הידור, על מובן מאליו שאנחנו כולנו מהדרים. מעיקר הדין לא היה צריך. גם הגמור יכול להגיד, מעיקר שעון מעיקר הדין לא צריך שום דבר. אבל הוא ראה שהם כל כך חיפשו להדר. אמרו זה לא יפה, מה נעשה מעיקר הדין שמן טמא? השם עשה לנו כזה נס עכשיו, בניצחון המלחמה עם היוונים, אנחנו מסתפק ונעשים בדיעבד? לא, אין בדיעבד, אנחנו נעשה מאמצים עד שנמצא. אמרו לא תמצא, התאימו כל השמנים, אין דבר כזה. אם אדם רוצה ומחפש, מוצא. וכך היה, יצאו לחיפוש ומצאו. כשמצאו, אשם עשה להם נס גם בשביל העיר, נמצא. שכל הנס של חנוכה בנוי על הידור. לא בנוי על עיקר הדין אלא על הידור. לכן אנחנו חייבים להדר, לכן אנחנו כולנו מהדרים ומהדרים מן המהדרים. מכאן הרמב״ם לקח את הנחת יסוד שלו, שמצוות נר חנוכה היא חביבה היא עד מאוד. זה דבר היה. עוד דברים מיוחדים מצאנו בחנוכה, שממנה רואים את החביבות, ממנה רואים את החביבות של המצווה הזאת. כתוב שאדם שיש לו שתי פתחים, אם לאדם הבית שלו נמצא, כביש אחד מפה וכביש אחד מפה, יש לו כניסה מפה וכניסה מפה, מדליק שתי נרות, גם מפה וגם מפה. למה? אומרת הגמרא, מפני החשד, מפני החשד. אלה שעוברים למשור, יגידו, הנה, יש לו פה פתח והוא לא מדליק, ולמה זה לא מדליק? מפני החשד. הגמרא אומרת שאדם צריך לדעת שלא יחשדו בו. שנאמר, וייתם נקיים מהשם ומישראל. אז המצווה בפני החשד היא דבר נדיר, אין אותה כמעט משאר מצוות. למה אדם לא ילך כל יום די עם התפילין פה, שלא יחשדו בו, אולי לא נהיה תפילין? ישאיר פה את הסימנים, תחשאירו, אולי נהיה תפילין? אולי נתפלל, אולי אתם נתפלל לנו שחלית, שאולי אתם עשיתו ביד. לא תקנו כמעט כזה דבר. מצווה דר חנוכה, מחייבים אותה שני פתחים. היום להלכה לא נוהגים את זה, למה? מכיוון שישנם הרבה שמדליקים מבטים בתוך, וישנם כאלה שמדליקים קצת כוכבים, וישנם משקיעה, וישנם. אז מכיוון שכל אחד, אבל אתה לא יכול להגיד, אתה יודע למה לא מדליק? קום מאלה שמדליק בצד כוכבים. אתה יודע למה לא מדליק? הוא מדליק, הוא מדליק בפנים, הוא נוהג בפנים. אז כבר שידע מנהגים שונים, אז אין את הנושא היום לפני החשד, לא חושדים. אולי הוא נסע בכלל, אני יודע, לא חושדים היום. בכל פנים, בעיקרון, זה הרעיון של לפני החשד. הרעיון הזה לא נמצא כמעט, יש מצוות פאה הגמונה. כמעט בשום מצווה, לא נאמר הדין הזה, שתעשה פעולות להוכיח שקיימת את המצווה, לא מוזכר דבר כזה. עשית וזה עולה, מוכה לבין הקדוש ברוך הוא. אז רואים שהמצווה הזאת חביבה עד מאוד. חייבים שכל יהודי נדע שהוא קיים את המצווה, שלא נחשוד באף יהודי שחלילה וחס אין לו שייכות למצווה. אוי ואבוי. זוהי הלכה שנייה ששייכת לנר חנוכה, שגורמת למצווה להיות חביבה עד מאוד. הלכה שלישית. אחד שאין לו, אין לו בית, או אין לו שמן, לא מצא שמן, לא מצא נרות, אין לו בכלל בית, הוא בא לפה, לא יודע, אומלס, אין לו יכול. בא, סידורים עד הלילה, מגיע מאוחר מחר, נתקע בשדה תעופה. מה הדין? אתם יודעים מה הדין שלו? לא יחסן להם, אף אחד לא יחסן אותו, לא יתחסן את זה עבירה, לא מיוחסן אצל אב אחד ולא כלום. מה יעשה? בא נתקע בשדה התעופה עד הבוקר, צריך לנסוע בחזרה לניקרגואה. אין לו שום דבר, לא אחסנה, לא כלום.
יש כבר הלכה, אה? מברך על הראייה. הראייה! הרואה! צריך שיהיה בלכה. שמעתם דבר כזה? מסתכל על איזה חלום שרואה חנוכיה, עומד, ברוך אתה השם אומרים שעשה נסים לעבודנו. בלי להעתיק, אתה להעתיק הוא לא יכול, לא מעתיק. אבל איפה שמענו דבר כזה? אדם אין לו סוכה? שיעמוד מול הסוכה של החבר. ברוך אתה על מצוות סוכה. למה לא? אדם אין לו מצע, שיסתכל על המצע של השכן. אין דבר כזה בשום מצווה בעולם. יחידה, יחידה, שאם אתה לא מקיים, יש לך עדיין אופציה. מה האופציה? לך לרחוב, תראה למישהו חנוכיה, תסתכל עליה, תברך, כי אילו קיימת חנוכיה. מה זה הדבר הזה? מאותו נקודה, כי נר חנוכה היא חביבה, עד מאוד. חנוכה היא חביבה, עד מאוד. אז אי אפשר, צריך בכל מיני צורות שיהיה לכל יהודי שייכות. כל יהודי שיהיה לו שייכות בחנוכה. אז אפילו הרואה, תרבה. זוהי הלכה שלישית שישנה בחנוכה. הלכה רביעית. אפילו אני המתפרנס מן הצדקה, אני, אין לו בית, אין לו מה לאכול. מכל המצוות הוא פטור. אני שאין לו, אדם צריך לתת על מצווה עד חומש מלחסר. אין לו, הוא פטור. כן, הגמרא אומרת בכתובות דף נון, אל בזבז יותר מחומש. פטור, אומר הרב במקום, למה? אין לו כסף, אין לו צריך עכשיו על חובות, בסוף יסתבך ויפול על הגדול, ומי יודע לאיזה עבירות הוא יגיע. עדיף שיפסיד עכשיו מצווה, ולא יתחיל להתקשר לך איזה בעבירות של גזל וריבית והונאה וכיוצא בזה. אבל בחנוכה, אפילו אני מחזר על הפתחים שיעמוד פה באיזה בית הכנסת, עד שיביאו לו כסף, הוא חייב לחזר על הפתחים שיהיה עוד חנוכה. עד כדי כך. לא חייבו אותו על מצה, לא חייבו אותו על סוכה, לא חייבו אותו על תפילים, לא חייבו אותו על אתרוג. לא היה לבד יותר מחומש. חנוכה חייב. למה? חביבה היא? עד ממש. אז הנה גם כבר ארבע ראיות שהמצווה חייבה עד ממש. אם לאדם יש נר חנוכה או קידוש, קידוש, יש לו כסף לקנות. העני המדובר, יש לו כסף לקנות או נר חנוכה או קידוש, נר חנוכה קודם לקידוש. אם היינו הולכים לפי הכללים המקובלים, תדיר ולא תדיר, תדיר קודם. לא, פוסק השולחן ערוך, אם יש לו רק כמה שקלים, יקנה בהם שמן לחנוכה קודם לקידוש היום. אפילו זה קידוש לשבת, גם מצווה תעשה, שבת, תדיר, חנוכה קודם. למה? כי חנוכה זה מקודש. אז הוא אומר, תדיר למקודש, יש צד של מקודש קודם. פה אוכרע, חנוכה קודם. נו, זה מכוח החביבות של הנס. חביבות של נר חנוכה, עד מאוד. אנחנו מבינים עוד רעיון, שמצוות נר חנוכה, שש רעיון אצלנו, אפשר שש. חביבה יעדנו, הגמרא אומרת, הזהיר בנר חנוכה, אבל לבנים תלמידי החנוכה. אתה מוצא, הזהיר בנר חנוכה. יש גרסה בראשונים שהזהיר בנר, אז אולי רק גם שבת. יש גרסה בראשונים, רק נר חנוכה. רב המגרס הזהיר בנר חנוכה. נר חנוכה מיוחדת. הזהיר בנר חנוכה, אבי לבנים תלמידי חכמים. רואים המפרשים, מכאן הרמב"ם לקח את זה, הנה, תראה מה כתוב על נר חנוכה. לא כתוב את זה על מצה, לא כתוב את זה על אתרוג, לא כתוב את זה על סוכה. תראה מה כתוב לו על תפילין. הזהיר בנר חנוכה, אבי לבנים תלמידי חכמים. נמצאנו למדים שמצוות נר חנוכה היא חביבה עד מאוד מאוד מאוד. צריך לדקדק בה מאוד. לא לקחת שמן בדיעבד, שמן קנולה, שמן סויה. זה מצווה חביבה עד מאוד, תראה איזה מעלות יש לה. אל
שמן טוב, שמן זית. שמען ישראל, למראה שלא הם משיגים לו שמן זית זך. כמו במנוע, היה מישהו שיהיה לו בית הבד ברמת הגולן, מביא לו ממש כמו שמן שהיה במקדש. ככה, זך את עיקמון. לא בסדר, גם שמן זית זך שיש לנו ברוך השם, הכי קרוב למקדש. כמה שיותר קרוב למקדש, ברוך השם. אז, זה החליבות שלה. אז אני מסכם את הדברים עד עכשיו. הרמב"ם אומר בצפת נלחמת חביביי עד מאוד. שש ראיות, אני רוצה פה שש ראיות, מבחן. שש ראיות. ראיה ראשונה, מהדרין, מהדרין מן המהדרין. איפה מצא את המצווה של מהדרין? מהדרין מן המהדרין. וכל עם ישראל מקפידים, מקפידים על זה. דבר שני, חשד. מה קרה חשד? למה אתה לא חשד בכל אחד? אולי לא יניח תפילין היום? אולי לא אוכל מצא? אולי לא תפלל? במצווה הזאת פילו עליך אין. יש מה דמה גם צריך לבלך, יש פסקים צריך לבלך, גם על בני החשד צריך לבלך. אפילו אני יודע גם בני החשד צריך לבלך עליה. סימן שיש פה איזה בעיה במצווה. דבר שלישי, נו, תעזרו לי, מה יש לנו עוד? הרואה. איפה יש מצווה שאימן לך אותה, עושה לך הנאה? הרואה סוכה, הרואה אתרוג, הרואה... אז זה רק מסוכן ו... לא מצאנו כזה דבר. הרואה, ארבע. אפילו אני. כל המצוות, אלף בלבל יותר מחומש. מאמת, כל המצווה לבדו יותר מחומש. פה כתוב אפילו אני, שואל על הפתחים, שואל על הפתחים. חמש. זוכה לבנים זכרים. איך? זוכה לבנים זכרים, לא זכרים. מה זכרים? בנים, חתנים, תלמידי חכמים. נתקעם עם עוד אחד, שש, מה עוד? קידוש. קודם לקידוש, נגד כל הכללים. לפי הכללים, קידוש זה תדיר. מה, שבת? כל שבת. לא, שלא יקדש. שלא יקדש בכלל. חנוכה קודם. חנוכה מנצחת. שש ראיות, שעל סמך הראיות האלה, לקח הרמב"ם את ההלכה הזאת. מצווה בין חנוכה חביביי, עד מאה. רבותיי, אני רוצה עכשיו, ברשותכם, להביא שש ראיות שזו המצווה הכי גרועה בעולם. איך אני משוכן? הכי לא חביבה ששייך. אין פחות ממנה. איך עוד דבר כזה? והיה נבחן בסוף, שלא יהיה מה אתה. אנחנו מתחילים להביא עכשיו שש ראיות שמצוות נלחנו בה. מאוד מאוד לא חביבה במרכאות חד ושלום, אחרי זה אנחנו נסדר את העניינים. אבל קודם כל, אנחנו נביא ראיות שהיא לא חביבה. ראיה ראשונה. כל השמונים מותר. כל השמונים מותר. חזק וברוכים, כבר ראיה ראשונה, כבר עוזר לי. הגמרא פוסקת וגם השולחנות פוסקת. כל השמנים והפתילות שפסולים, להדליק בהם נר שבת, כשרים לחנוכה. תביא לחנוכה כל שמן שאתה רוצה. כשר. קנולה, סויה, גרנולה, מה שאתה רוצה. תשים נפט, בנזין, סויה, הכל. כמובן יש מהדרין של שמן, אבל הכל. פתירות מה שאתה רוצה. פשטן, שמן, סמרטוטי. כשר. גם אם ישימו שישה קרשים, יהיה כשר. זה החביבה. זה מצוות נלחמתה, ככה אתה בא ואומר, אפילו השמנים הפסולים והפתילות הפסולות, הם כשרים. לחנוכה הם כשרים ולכל המקומות הם פסולים. כבר אתה יודע שחנוכה יותר פחות אפילו מנר שבת. איך אתה אומר את זה חביבה? נר שבת הרמב"ם לא אמר חביבה אחד מאוד, והרי לך שנר חנוכה כאשר גם בשמן פסול. זה ראיה מספר. ספר שתיים. דרכה וכפתה, אין לו צורך לה. אם אני צורך לה, אין לו צורך לה בכלל. זה נשי, אם יתקע, אני אקח גם את זה. אם יתקע, אני אקח גם את זה. בואו נראה לפני זה. רבותיי,
מי יותר מסורתים, הימנים או השמאלנים, אה? השמאלנים, ירון אוהבים שמאלה? ירון, זה יהיה שמאלני? היום כולם. תגידו, כל המצוות תדע לך שרק בימין. אנחנו רק ימנים, אנחנו. אתרוג בימין, הכל בימין. מצוות בימין, ספר תורה, מימין, מצוזה בימין. כל המצוות רק מימין. בטח. אבל חנוכה, שמאל. תן לי צדיק. חנוכה, שמאל. מה? שמאל זה דבר לא טוב. חסד ברועה ימינה, גבורה ברועה שמאלה. שמאל זה גבורה. שמאל זה מידת הדין. למה? בימין, כל המצוות יהיו, כל פניות שאתה פונה יהיו רק לימין. הרבה הלכות בשולחן ערוך נפסקים לפי ההלכה הזאת של ימין. יש כאלה שבדיעבד אפילו מעכב. הכל בימין. לשרוף שורת הסדר תורה צריך בימין קודם. לקחת עוד צריך בימין קודם. הכל ימין. זה שתיים. שלוש. מה אומרת? מעולם לא שרתה שכינה בפחות מעשרה. שכינה מגיעה עד עשרה. ככה כמו אמרת. גם במקדש עד עשרה מגיעה השכינה. היא לא שורה פחות מעשרה. זה גמרא בסוכה ובעוד מקומות. וההלכה בנרות חנוכה לא לשים אותם מעל עשרה טפחים. לא! פחות בדווקא, כמה שפחות. ההלכה האורגינלית, ההלכה לכתחילה של חנוכה זה שתהיה בפחות מעשרה. מה? למה? בגובה, שיראו כולם. השכינה לא נמצאת פחות מעשרה. מדוע ולמה? ככה להשפיל את החנוכיה. זוהי ראיה שלישית שחנוכה היא מצווה לא חביבה כל כך. ראיה רביעית. בדרך כלל, כשילד עושה בעיות בכיתה, בדרך כלל, אז אם לא עוזר להשתיק אותו, מה עושים? יש פה מחנכים? מוצאים אותה החוצה, נכון? שלא יפריע, לא? איפה זה נמדע הנפייה? מחוץ לבית. סוגרים על הדלת, נשאר שם לבד. להוציא מחוץ לבית לבן אדם בדרך כלל זה רק לדבר אחר. כשאשתי רוצה שאני אוריד את הזבל החוצה, היא שמה לי אותו מחוץ לבית, כשאתה יורד תוריד את זה ביחד. להבדיל אחד ושלום. מה, שמים אותו מחוץ לבית? חנוכיה מחוץ לבית, שם, תשארי שם לבד, סוגרים עליה את הדלת, זהו, תשארי שם. זה לא יפה, לא הגיוני, למה אתה אמרת את זה? מה אתה גר? הנה יש לך, מה? כן, יש מנהגים מנהגים בפנים, אני מדבר עכשיו... לא, להישאר איתה. חצי שעה נשארים שם איתה? כל הקומים זה הצדיקים האלה. אני לא הזכרתי בהם, רק ביבנה יש כאלה, שואל. שואל, מה? מה, יושב מול החנוכיה בחוץ כל הכבוד. אבל אין גדול לך. זה יפה, אבל אין גדול לך. אז אנחנו עזים לו בראייה, שמונה על המספר, אבל. שנר חנוכה ממש לא חביבה. זה לא נראה חביבה. אי! אתם יודעים שהעולם אוהב סעודות מצווה. העולם אוהב מאוד סעודות מצווה. פעם קראו לו לבסור סלנטה להשלים מניין. אז הוא אומר, כל היום קוראים להשלים מניין, פה מניין שם, עוד אף אחד לא קרה להשלים לסעודת מצווה. חסרנו מי שיוכל, בוא. מניין. היהודים אוהבים שפת מצווה, כל דבר זה דבר מצווה. קדימה לבין סיום הסרט, סיום זה, בר מצווה, פתח חמור, סודת מצווה, כל מיני סודת מצווה, שיהיה סודת מצווה, יש סודת מצווה, סודת מצווה, השכרה, סבתא, סבא, סודת מצווה, לא. כל דבר זה דבר מצווה, אשרי ישראל. אין בחנוכה סודת מצווה. שמעתם דבר כזה? שולחנות פוסל. כל הסעודות הנעשות בחנוכה הן סעודות הרשות. אין להם דין סעודת מצווה. אתה יכול לקרוא 10 סופגניות, אין לזה דין סעודת מצווה. שמעתם? פטר חמור, כן. פדיון הבן, סעודת מצווה, אה? שמים שום פדלת טעניות, אה? כמו פדלת טעניות, ככה אומרים
איך המקובל? פדיון, פדלת, יום, זה הרב של ספרודת פדיון עבד, ידימו, פדלת העניות, זה כאילו צם. אמר פעם מישהו, זה מחפר על העבירות של כאילו. כמו שזה הצור כאילו, אז זה גם מחפר רק על העבירות של כאילו, לא מחפר על העבירות באמת, אבל רק על העבירות של כאילו, למשל. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, אז הצום של כאילו מחפר על העבירות של כאילו. אבל פדלת העניות, שאלו את הרב חיים יוסף חיים זולפד, הרב של ירושלים, לפני 100 שנה, יש אסמכתא לזה שפדיון זה פדלת העניות? עכשיו יש אסמכתא לזה? הוא אמר שהוא לא מכיר, הוא לא יודע, אבל ככה מקובל לפי הבריות, ככה מקובל לפי הבריות, שזה פדיון פדלת העניות. פדלת העניות, ככה מקובל. אבל הוא אומר, אני יודע דבר אחד שזה ברור לכל הדבר, זה אסמכתא. שזה לדעת פדלת העניות. כי פדלת הוא גם אותיות דף. דף גמרא לכולי עלמא כמו פדלת העניות. זאת אומרת, זה אני אחראי. פדיון הבן לא יודע, אולי כאילו, יכול להיות שגן לי, אין לי מקורות. דף גמרא, פדלת. הוא אומר, אני אחראי על זה. זה כמו פדלת העניות. רבותיי, דף גמרא יותר פדלת. זה אומר, חיים אוהדר, כן. זה כמו פדלת העניות. תראה. מה קרה פה? אין סעודת מצווה. אין! למה? מה זה לא מצווה? אמרת מקודם חביביי! אז מאוד! כל דבר אנחנו יודעים אוהבים סעודת מצווה. מה קרה? בדיוק חנוכה אין בה סעודת מצווה. אלא סעודות הרשות. שלא נתקלו לסעודת מצווה כלל. מה קרה? למה? למה להנמיך ככה את המצווה הזאת? זה מספר? הפתענו שש, יש שש נגיד שש. רבותיי, כל החגים בעם ישראל הם עד מחצית החודש. החגים הגדולים זה אמצע החודש ממש, כהלבנה במלוא עוצמה. פסח, סוכות, זה בטבעה. פול טבעה, זה מלוא עוצמה. גם החגים האחרים, שבועות או שנה כיפור, זה בתחילת החודש. צריך לדעת דבר אחד, מתחילת החודש עד אמצע החודש, זה נקרא זמן חיובי. למה? הלבנה הולכת ומתמלאת. הולכת ומתמלאת. זה. האור הולך וגודל וגודל. מחצי החודש והלאה הולכת ומתמלאת. יש פוסקים שאומרים, יש כאלה שנוהגים ככה. אני יודע, כאלה שנוהגים ככה, לא עושים חתונות מאחרי תדבר בחודש. כי זה כאילו זמן לא טוב, הולכת ומתמעטת. לא עושים חתונות, יש לנו מקפידים על זה. לא, למה? זה זמן הולך ומתקסם. החג היחידי שנקבע בסוף החודש כמעט, כמעט אין לבנה, הוא יודעים מה יש לבנה בחוץ בשביל צהובה, אין כבר לבנה. החג היחידי שנקבע בסוף החודש, כשאין לבנה כמעט, כשהוא הולכת ומתקבל, חנוכה בלבד. נוגד את כל הכללים, נוגד מה שמקובל אצלנו. אנחנו יודעים שתמיד עד חצי החודש. זה החגים המרכזיים, או תחילת החודש, כאשר הולכת ומתמלאת, מתחדשת ומתחדשת. אבל כשהיא הולכת לסיים, כשהיא הולכת ומתכבד, זה לא זמן יפה. חנוכה שונה, החג היחידי, בודד. אולי צומות. צומות לצערנו, 17 בתמות, כן, צומות. אבל חלילה וחס, חנוכה, מדוע ולמה? איפה חביבה ירד מאוד? אלו שש ראיות שמצוות חנוכה אינה חביבה במרחב. נסכם אותה. מהם שש הראיות שמצוות חנוכה אינה חביבה? בואו נתחיל. יש עוד אחת. יש עוד אחת, שנרות שבת קודמים לנרות הדלקת נרות. מי שיש לו רק לנר, או שבת... כן, לא שבת קודם. זה לא חביבה, שם אגדו שלום בית קודם, כן. כן, כן, נכון. אפשר להגיע לעוד, אבל בואו נעצור לשם. כן. אתה עושה כנגד שמאל, כנגד שמאל אתה רוצה. בואו נסכם את השישה שיש לנו. כל השמנים הפסולים לשבת כשרים, א', ב'. עד עשרה פרחים, אוקיי.
עד עשרה טפחים לא שרתה שכינה מעולם, חנוכה דווקא פחות מעשרה טפחים. ג', חנוכיה משמאל, צד שמאל ביהדות הוא דבר מאוד שלילי. כל דבר להיות בצד הימין, זה שלילי. ארבע, בחוץ, מוציאים מחוץ לבית. את מי מוציאים מחוץ לבית? בדרך כלל ילדים שליליים. חמש, אין סעודת מצווה. לחנוכה הכל רשות, אין סעודת מצווה. שש! סוף החודש. נו, אז עכשיו אנחנו נמצאים עכשיו בפלונטר. צד אחד, הבאנו שתי שופחות, שזה המצווה הכי חביבה שאנחנו מכירים. ומצד שני, שש שופחות, זה המצווה ממש לא חביבה. איך מסתדרים עם הפלונטר הזה? בואו ננסה לסדר את העניין. לפני שניגש לסדר את הדבר הזה, בעדים, יש מדרש, פליאה שאומר ככה, אצל יעקב אבינו, כתוב שיעקב אבינו, בפרשת וישלח נדמה לי, ויוותר יעקב לבדו ויעלה איש עמו עד עלות השחר. כן? למה הוא נשאר שם לבד? הוא אומר, רש"י, שכח פחים קטנים. שכח פחים קטנים וחזר עליהם. המדרש שונה על הפסוק הזה ככה. אתה הטרחת עצמך בשביל פחים קטנים? פח שמן, זה הפח שמן. אני עושה נס לבניך על ידי פח קטן. אתה מסרת נפש של פחים קטנים? אני אעשה נס לבניך על ידי פח שמן קטן. וזהו נס חנוכה. מה הקשר? נדרש פליאס להם, מה הקשר? הוא שבח להביא פחים קטנים, הלך להביא פחים קטנים, אני אביא לך נס חנוכה. צריך שיהיה קשר. כשיש שכר, זה מידה כנגד. כל דבר ביהדות זה צריך להיות מידה כנגד. אין, סתם. לשדה השמן, אם היה שוכח להביא נעליים, אז היה לו נס עם נעליים. אם היה שוכח להביא ספסל, היה להביא ספסל, היו עושים חנוכה עם ספסלים, מה? מה המסר פה? בואו נתחיל להסביר. יעקב אבינו שונה מהאבות בכמה וכמה דברים. למשל, כל ההתגלויות לאבות התגלה אליהם ביום. יעקב בלילה. פרשת ויצא בחלום בלילה. פרשת ויגש נקרא שבת הבא. ויגש ולפלט בחלום הלילה, במראות הלילה. רוב ההתגלויות ליעקב היו בלילה, בעוד שלאברהם ויצחק היו בעיצומו של יום. כל הנביאים בעיצומו של יום. רק לנביאי אומות העולם אשר נגלה בלילה. לבלעם בלילה. לילו פה הלילה ואני אשאל. ללבן זה היה בלילה, לאבימלך בלילה. לאבות הקדושים ביום. יעקב אבינו שונה. מידתו שונה, ההתגלות שלו היא בלילה. למה? למה ליעקב בלילה? שאלה נוספת. יעקב תיקן תפילת ערבית. מאיפה יודעים? ויפגע במקום. אז אומרים, פגיעה זה לשון תפילה. אני יודע שפגיעה בדרך כלל זה לשון פיגועים. איך הגיעה פגיעה לתפילה? פגיעה זה פיגועי, זה מה שאני יודע. פגע בו או לא פגע בו, זה פיגוע. מילא אצל יצחק כתוב לצוע לשדה. שיחה לשון תפילה. יש עשר לשונות לתפילה. אבל פגיעה זה לשון מאוד לא נחמד בשביל לשים אותו על תפילה. וזה הלשון של יעקב. צריך לדעת על מתי. על יעקב אבינו עוד דבר. כתוב, ויאבק איש עמו. מי זה? השטן. למה השטן בא לנחם עם יעקב? למה הוא נלחם עם יצחק? למה לא בא אף פעם כזה שטן לנחם עם אברהם? מה יש להם יעקב אבינו? מה הבעיה? שיצאו לי לכם את אברהם, יצחק. לא, רק עם יעקב עד עלות השחר. מלאך יורד משמיים למלחמה עם יעקב. למה? מה יש ביעקב אבינו?
אצל אברהם ויצחק, החיים שלהם יחסית, היה סוגה בשושנים. לא נרדפו על ידי אף אדם עימיהם. לא נרדפו על ידי אף אחד מחוק. חיו בשלום, אצל אברהם ששמו אותו מנהיג העולם, אצל יצחק, רצו שיבוא איתם, כי ראינו שזכינו רק לברכות בגללך, בוא תישאר איתנו. מעולם לא רדפו אותם. יעקב אבינו בשונה מהם, כל ימיו היה רדוף ונרדף. נרדף בשביל מלבן, נרדף מעשיו. גם להתחתן, אברהם התחתן בכיף, הציעו לו שידוך. החיינית שלו, בקשה, נשואים, הכל בסדר. נצחן, אותו דבר, אפילו לא התאמת ללכת לפגישה הזו, אפילו בלי פגישה. סגרו לו את העניינים. יעקב מסכן, צריך לקומבין עוד 7 שנים שקבל אישה. והחיינית גם את זה מעליפים לו, זה עוד 7 שנים. הכל עם קושי נוראי. מה עובר זה שמרקב לקבל אישה? שונה מאברהם ויצחק. כל ימיו של יעקב זה הרדיפות. וקשיים, והתמודדויות, צרת לאה, צרת רחל, צרת בינה, צרת יוסף, צרת שמעון, צרת לבן, צרת עשיו. לא גומר, לא גומר. הוא ביקש יעקב יושב בשלווה, קפץ עליו, הוא לא גומר. אומרים חז"ל, יעקב בא לסמן את תקופות החושך של עם ישראל. יעקב זה מעשה אבות סימן לבנים, הכוח להתמודד בחושך. הקדוש ברוך הוא יש לו תקופות של אור, שהכל מאיר והכל זוהר. אבל ישנן תקופות גם חשוכות, להגיד בבוקר, אז דרך אתה רואה את הכל זוהר, תודה רבה בורא עולם. אבל לפעמים בלילות יש חושך, יש קשיים, משהו לא זוהר כמו שאתה רוצה. שם צריך את האמונתך בלילות. יענך השם ביום צרה, יסגבך השם אלוהי יעקב. למה לא אברהם? יעקב זה הכוח של ההתמודדות במצבי חושך. זה כוחו של יעקב. הכוח להתמודד בלילה. הכוח להתמודד עם קשיים. יוסף, כתוב שהוא הלך לצל שם ועבר. מה רצה ללמוד? 14 שנה למד של שם ועבר. וכי יעקב לא למד אצל אבא שלו, תגידו לי. כתוב שכשהוא הלך בדרך ללבן, וירן שם, שהבא את השלם וישן. למה יש לך את השם בעבר? עד אז הוא לא פתח דף גמרא, מה אתם אומרים? שם ועבר, הם היו בתקופות הקשות ביותר. שם היה בתקופת המבול, בלב של נוח. ועבר היה בתקופת דור ההפלדה. אלה הדורות שהיה, העולם היה נוראי, בגזל, בעבודה זרה, בגילוי עריות. הלך ללמוד בבית מדרשו של שם ועבר, איך מתמודדים עם החיים. זו תורה מיוחדת, הוא היה צריך ישיבה מיוחדת. שם, ואת זה הוא העביר כתוב ליוסף. הוא העביר ליוסף כתוב בחז"ל את כל מה שהוא למד וקיבל משם ועבר. מה שקיבל מיצחק הוא לא העביר. למה? כי הוא יודע שגם יוסף הוא הממשיך של הדרך הזאת. להתמודד במצרים, בערבת הארץ, התמודדויות, זה הכוח המיוחד של יעקב, וזה התחיל יוסף. אומרים על דרך ההלצה שהוא עשה לו כתונת פסים. אז רש"י כותב שפסים זה רומז את, את המכירה של יוסף. פוטיפר, סוחרים, שמעאלים, מדיינים. אבל אומרים בהלצה שהוא עלה בפסים. למה הוא עשה לו קטונת מפסים? למה הוא עשה לו קטונת עם בלונים? או עם כוכבים? או עם מגן דוד? למה פסים? סתם פסים. הוא רצה להעביר לו מסר. יוסף הצדיק, אתה תהיה בהרבה מקומות שתצטרך להתמודד. זה לא כמו כל השבטים שחיו בחממה של הסבא והסבתא יעקב. אתה תצטרך להתמודד במקומות זרים, תצטרך שם גם לעבוד את השם. ואולי יהיו כאלה גם שיצחקו ממך וילעגו לך. אתה תשים פס
ועוד פס, ועוד פס, קטונת פסים. כל יהודי צריך לקטונת פסים. כל יהודי צריך לקטונת פסים. לכן הוא יוותר יעקב לבדו. חזרנו מה זה לבדו? של הקדוש ברוך הוא כתוב, היחידים בעולם כתוב לבדו, הקדוש ברוך הוא. ונשגב השם לבדו, ויעקב לבדו. מה המשוואה? הקדוש ברוך הוא לא מפחד מאף אחד, לא מעניין אותו מאף אחד, לא צריך את אף אחד, ולא עושה בשביל שיגיד אף אחד. זה יעקב, זו מידתו של יעקב. אני לא סופר את אף אחד, אם צריך לעשות ככה, אני עושה, לא מפחד מאף אחד, לא עושה, לא כל אינטרסים, חי לבד כמו לבדו, בלתי להשם, לא בגלל שהוא אמר, לא בגלל שהוא ראה, לא בגלל שמה הוא יגיד, לא בגלל שהוא לא יגיד, אולי לא נעים לי מהאום, כן נעים לי מהאום. מכיר את הסיפור עם מהאום שהיה לא נעים לו ולא נעים לו, והוא עשה את מה שהשני אומר. היה אחד שהלך עם הבן שלו ועם חמור בדרך. פגשו אותם, פגשתם אחד, אמרו לו, מה זה? חמור בדרך ואתם הולכים בצד? תעלו, טוב. עלה, אבא על החמור. פגש אותם השני, אמר לו, אתה מתבייש, אתה על החמור והבן שלך מסכן בדרך? ואתה צודק, ירד האבא, אלא את הבן. פגשתם השלישי. אתה לא מתבייש, אתה הבן על החמור והאבא הזה, עלו שתיהם על החמור. פגשתם הרביעי, אתם לא מתביישים, שתיכם על החמור, ירדו שניהם, הלכו עם החמור. פגשתם החמישי, אתם נורמלים, שניים הולכים בחמור לידם, מה עשו? ירימו את החמור עליהם והלכו. זה מה שיוצא מאדם שאומר לו, אבא אמר לי, זה אמר לי, ולא נעים נאום, לא נעים זה. זה פסים. זה קטונת פסים, זה הכוח של יעקב. ולכן ההתגלות ליעקב אבינו היא בלילה, דווקא בלילה. כי הכוח של יעקב אבינו הוא בלילה, בכוח הלילה. ולכן לתפילה של יעקב קוראים פגיעה. כשיש פגעים לאדם, לא כשהכל נעים, כשזה קצת פנוע, כשקצת נפגע, קצת פנעו בך, קצת לא זורם. זה התפילה של כוחה של מעריב. תפילת ערבית כוחה היא בלילה. הכוח של יהודי, אומרים שהזמן הכי גדול של יהודי הוא בלילה. כל הלומד, תורה בלילה, חוץ של חלק וחוץ לך ביום. הכוח של זה, זה בלילה. הכוח של יעקב הוא כוח בלילה. לכן יעקב נתגלה אליו דווקא בלילה, בזמן החושך. והתפילה שלו היא כל תפילה מלשון פגיעה. כתוב בפסוק, משגיח מן החלונות מציץ. מה ההבדל אם אחד רואה אותך מהחלון או רואה אותך מהחרק? אני לא יודע את זה. כשאני רואה מישהו מהחלון, אני יוצא, הוא מסתכל בחלון ורואה מישהו בחוץ. הוא גם רואה אותי. אם אני פותח את החלון ורואה מישהו, הוא גם רואה אותי. במקביל. אבל אם אני רואה מישהו רק מאיזה חרק, אני רואה אותו, אבל הוא לא רואה אותו. לפעמים הגדולו הוא משגיח מן החלונות. אתה רואה אותו והוא רואה אותה, והכל טוב, הכל זורם, ויופי הולך טוב, העבודה, הילדים, שבת. אבל לפעמים זה לא הולך. אבל אתה חושב שהוא לא רואה. אתה לא רואה אותו אולי, אבל נדע מה זה באותו זמן, הוא רואה אותך. מציץ! מן החלקים. זה הכוח של יהודי, להתמודד. לעבור ולהתמודד. היה פעם, רב שפדון היה דרשן גדול, היה פעם. שמעת קודם לעצמי כמה פעמים, הוא היה בשלום שדמות. הוא היה אומר גם שיעור קבוע ככה לשיעורים קבועים. יום אחד נעדר מישהו, והאדם הזה לא מתאים לו להחסיר. הוא אף פעם לא מחסיר. קרה במשהו. למחרת הוא הגיע, מוישה למה קרה אתמול, לא מתאים לך, פעם לא החסרת, לא מרגיש טוב, לא בסדר, לא חושב, מה, יש איזה אירוע משפטי, לא. תגיד, מה אתה מתבייש? לא, עליו לא נעים, עליו לא ילחץ. טוב, רגע, בסדר. אחרי השיעור קרה לו עוד הפעם, וזה, אבא, אני אגיד לרב את האמת, אבל הרב לא יקפיד על הישר, מה שסלח לי. לא, מה קרה? אבל הרב לא יחס, הרב מבטיח לי, נו. היה
אבל הרב לא יפרש, לא חסר. אמרו, זה משחק, לא יודע, אי אפשר, זה חייב. אמרו לו, הרב, מה זה משחק הזה? מה המשחק הזה? תסביר לי, סתם מעניין אותי, צריך לענות. זה סוג של משחק, די. תסביר לו, אפשר מצד אחד, אפשר מצד שני, זורקים כדורים. מסתכלים, הוא מכניס כדור, לא לא. לא, זה המשחק. בשביל זה הלכת? אני מתפלא עליך. תלך אחרי השיעור, תעשה איזה שער בבית, תכניס כדורים, גם מה שאתה רוצה, לא הבנתי את זה משהו, אה? לב, אתה אומר, זה סך הכל זרים וזה מה, אתה מכניס כדורים, נכון? גם כדור, אמר לי, 10 שקל. תכניס כמה אתה רוצה, אחרי השיעור, מה? הרב, הרב, הרב תמים, הרב זה לא עומד ככה, הרב זה לא, אתה בוא תכניס לך. אבל מה ההבדל? אתה אומר, זה כדור, זה כדור, זה שער, זה... לא, אני אסביר לה, במגרש זה לא הולך לך, יש שתי קבוצות. אתה עם הכדור צריך להתקרב, מתחילים לראות לך אנשים כאלה מפריעים לך. ואתה רק מתקדם, ובא לך איזה גורילה עד, מתלבש עליך ואתה צריך להיאבק איתו. והצלחת כבר לעבור אותו, פתאום בא לך עוד גורילה. ואתה מציף שם ואתה נופל, בדיוק. וכל שאתה מגיע לשלישי, אתה כבר שכוב על המגרש. ומתחילים את הסיבוב מחדש, ואתה מגיע לפעמים עד האמצע, ופתאום באים לך עוד 3. הרב יודע מה זה, כשאתה מגיע לשם, כשאתה מגיע לשם, עומד לך בכלל בשער איזה חודרו, איך קראו להם? עומד שם אתה, אין אתה יכול, ואתה לא מצליח, ואם הצלחת, הרב אתה יודע מה שהולך שם, 50,000 איש, והם שריקות! מה לא דבר שלי אבוא הביתה, יחצץ כדור? אבל תשמע, הבנתי, עכשיו הבנתי לך, עכשיו תקשיב טוב. תקשיב, כשאתה בא לשיעור לכל המגרש, רואה את כל הדרך, זה כמו מגרש, זה שם דבר. באת לשיעור, ישבת. כשאדם יוצא לשיעור, מהדלת, ועומד לו כבר הבלם הראשון שם, עומד לו, איפה אתה הולך, משה? לשיעור. בדרך כלל הראשון זה לא האישה או מישהו, לא משנה. אולי אם לא תלך כי יש פה, צריכים לבוא איזה קרובים, זה, אני צריכה עזרה, אתה יודע, אתה לא נעים לך, ללכת לשיעור. תשמע, זה לעבור את הבלם הראשון, זה לא פשוט, אתה מסביר לה וזה, אני אעזור אחר כך, אני אסדר. טוב, בדרך כלל לא עוברים את הבלם הזה, אבל נגיד עבר אותו. אתה עובר למטה, תפגש עוד חבר. השטן שלו הרבה עצור. מה קורה, משה אתה הולך? איזה שוב וזה. שמע, יש פה איזה משהו עכשיו בקניון, איזה משהו נפצע בחירה. לא, שיעור יהיה לך גם מחר, לא, בוא, זה כדאי לך וזה. עכשיו לא יודע מה לעשות, אתה לא נעים לך, הוא בורר אותך, אני... אתה מצליח, תמודד איתו! פעמים מנצח, פעמים ניצחת אותו, אתה מתקדם. בא לך בדרך, איך הוא נעלה באמצע? חלוצים, חלוצים. בא לך הוא באמצע. מה קרה? איך אתה הולך לשיעור הזה? מי הרב שמע? לא, עזוב, שמעת פעם, זה לא מעניין, לא, לא, זה דווקא יש דיסקים כאלה, אתה רוצה לדבר בדיסקים, לא, זה לא. שבוע עבדתי לזה, ואתה לא יודע, אבל הוא צודק. אתה צריך לעבור 10 שחקנים! ואם הגעת כבר לכניסה ונכנסת, וישבת בשיעור, עוד לא נגמר, פעמים באמצע השיעור, שאתה יודע איזה מישהו, איזה טלפון מגיע, משה, מה קורה? בוא, צריך לך לעוד, אתה לא יודע, לצאת, לא לצאת, זה באמצע השיעור. אם נשארת עד הסוף, נכנסת גדול, 50,000 מלאכים בשמיים, מה זה ניצח? זה הכוח של יהודי, מה, בגלל זה? זה הכוח של יהודי! זה יעקב, התמודדות בחושך, פגיעה, התגלויות בלילה, פסים, שם ועבר. יעקב, לכן השטן נלחה במאה. תת לו את הכוח המיוחד הזה, את הכוח של יאבק ויאבק איש עמו ולא יכול לו. מה נתן את הכוח להתמודד? מה יש ביעקב כוח שאין אותו לאברהם ויצחק? תיתן אמת ליעקב. יעקב אשתם יושב כוח התורה. אברהם הוא חסד, יצחק הוא תפילה ועבודה, יעקב הוא כוח התורה.
השטן אומר, מצידי תעשה חסדים כל היום, אל תלך לשיעור. מצידי תתפלל כל היום, אל תלך לשיעור. מתורה הוא מפחד הכי הרבה. אתם יודעים למה הוא מפחד מתורה הכי הרבה? כי זה הנשק נגדו. כי בראתי יצרה, בראתי. זה הכיפת הברזל מולו. אז הוא רוצה את זה, לא לתת. בזה הוא נלחם הכי חזק. לכן עם יעקב המלחמה החזקה. כי הוא יש לו את הנשק איך להתמודד בחושך. זהו כוח התורה. התורה מאירה בכל הזמנים. היא מאירה את האדם. מאירה לו את הדרך. כשאדם בא לשיעור, הרב שך עליו השלום אמר, כשאדם בא שעה לשיעור, שלא יחשוב שהוא למד שעה. זה טעות שלו ביד. זה כל ה-24 שעות שלא משתנים. כי הוא קם מכאן, הוא קם עם השיעור, וזה מלווה אותו. זה נהיה אדם אחר. זה בהתהלכך תנחה אותך, הקיצות הייתי שיחה. התורה מלווה אותך, זה לא השארת פה את השיעור והלכת. זה כל הבן אדם משתנה. זה אדם אחר, זה אדם חי. הנשמה שלו מתמלא, ממלא את התם דלת רוחני. זה יעקב מאיר, מה מאיר? הנר מצווה לתויר האור. התורה היא אש מחלה, אש מצד אחד מחלה, ואש מצד אחד מאירה. האש מחלה את המידות הרעות. התורה מחלה את הדברים, מעדן את הבן אדם. תלמיד חכום עם מרדים שם, כי היא מעדנת אותך. עושה אותך בטרן. עושה אותך בטרן, עושה אותך עדין, עושה אותך מקודם. לא ניתנו דברתי אלא לצרף בהם את הבריאות. הרב שטיינמן הרב שם נפטר. איזה אדם, כל כולו ראית אדם מרומם. כל כולו מידות אצל הגדולי ישראל. התורה הפכה אותם לאנשים אחרים לגמרי. כל דבר מי שראה עוד היו מתייעצים איתו בישיבה, הכל יקרה בנשיאותו ובהצעתו. נכנסים אליו כל דבר, תייעץ לתלמידים, כל... תראית איזה גדלות, זה כל דבר, איך הוא חושב על כל פרט, על המשפחות של התלמידים, מה אפשר לעזור, איך ללמוד, איך לטפל בזה, איך לטפל בו. ראית אדם, הוא לא שוקל 30 קילו, רבותיי, והאדם לא אכל מזונות 70 שנה, רק דייסות. 70 שנה לא נשען על כיסא. אין משענת. אני ראיתי בעיניים שלי, יושב על שרפרף בלי משענת. הבית שהוא גר בו 50 שנה לא צבעו אותו. הכיסא הזה שיש לו, הוא בנה אותו כשהוא התחתן מארגזים של תפוזים. זה הכיסאות שנמצאים שם. איך אדם חי, והאדם הזה, מגדלתו ומרוממתו על כל המעשים, 500,000 איש בהלוויה, מה קרה? החילונים לא יודעים איך מעקלים דבר, את כל תל אביב נסגרה, רמת גן, גבעתיים, כביש גיאה, מה? זקן במאה וארבע, זקן במאה וארבע, ניהל את כל העולם, כן, כן, זה בזה. אבל זה התורה, מי עשה אותך את זה? התורה עיינה אותו, התורה מלמדת אותו, מרוממה אותו על כל המעשים, ונהנה ממנו עצה לתושייה. שאל אותו פעם יהודי, הרב שלי באוטו שלו בית, מה אני עושה? אמר לו, מילה אחת, ויתור, ויתור, ויתור. בא אליו אחרי 3 חודשים, הרב, לא עזר כלום. עדיין, אני אמרת ואני חוזר ואומר לך, לא עזר שום דבר. ויתור, ויתור, ויתור. הרב, אמרת לה את זה, לא רוצה לשמוע. שמעתם, אדם רוצה שני שני. אדם לומד תורה, הוא מבטר. אדם לומד תורה, הוא מתעלה. התורה עושה אותה יותר בטרן. שמעתי מהשכן שלו, לוינשטיין. עכשיו, אפשר לדרשן שלו, הוא אומר שהוא רוצה לקרוא לבן שלו על איזה שם. היה לו שתי סבות ודוד. לא היה לו על מי לקרוא, הוא התלבט, בא לשאול אותו. אמר לו, מה השאלה שלך? איפה שיש אלמנה שם תקרא. מי שאתה מוצא שם אלמנה, על זה תקרא. תמיד הוא חושב שלא ייפגע השני. שמעתי סיפור. הוא היה מקפיד לא לשתות מים מהברז בפסח. לפני פסח היה ממלא מים,
מסננים אותם, מלא אביות, הרבה מקפידים את זה עד היום, ממלאים, זה השמיים שבאים מכל מיני מקומות, תחתידה, דרכו בהם חמץ, מסנן ויש לו... יום אחד, שנה אחת, תפסיק עם החומרה הזאת. שאל אותו, המשפש המשעדת שלו, הרב, מה קרה? לא, החלטתי שאני מפסיק. רבותיי, הפסיק שנים, שנים, נהג בדבר, הפסיק אותו. מה הוביל אותו לזה? יום אחד הוא סיפר להם, אחרי שנפטרה אשתו, ובואי נספר לך. מילאתי יום אחד, ומילאנו לפני פסח והכל, ואשתי בטעות מילאה מהברז, ובשלה מהברז. התחילה להצטער, איזה צער היה להביא, איזה ביקשה סליחה, ומה אני עושה, הרשעתי את הרב בחמץ. הוא אומר לו, זה לא חמץ, תאמר, זה לא חמץ, זה רק, אני רק מחמיר, לא, היא לא יכולה לעשות את זה. אבל תקשיבי לי, מהיום אין יותר חביות, רק מהברז שותים. הפסיק, הסכים לוותר על כל החומרה שלו, אבל שהיא לא תרגיש שפגעה. זהו, מהיום מפסיקים. הרי שנפטרה, חזר מחזר. אדם שחושב על השני כל הזמן, חושב גם על הידע כשהוא יושב על תלמידים, איך הוא בודק את הנשמה שלו, מה אתה רוצה? אז איפה אתה רוצה שילמד? בירח? אני חושב שאני אומר כל מיני ביטויים גם. אז מה אתה רוצה שילמד? בירח? מה אתה עושה? מי הפך את הגדולים כאלה? התורה הקדושה שלא אומר אותה. פעם כניס כרב ועדה. זה התורה מרוממת לאדם. היא מאירה את האדם, מאירה לו את הנשימה, מאירה לו את ההשפעה. הוא בנו את זה שבוע, אדם רוצה משיעור מואר, שמח. אז כבר אין לו חשק להריב, על מה נהיה? כן לכינו אוכל, לא לכינו אוכל, כן מרק, מרוח, לא מרק, כן... אין בנו מה נהיה לבא. כשהנשמה מלאה, זה כבר אכפתה. כשאדם יש לו תואנות, זה רק בגלל שיש לו רקבות בפנים. הוא אין לו סיפור כזה, מחפש תמונות הקודם. אבל כשהוא מלא, הכל מלא, ברוך השם, מה? מה שנהיה, אכלתי, לא אכלתי, מה שאכלתי, מה שיש, הוא רואה. זה המקוח של התואר, זהו. מאירה את החושך, זה הכוח של יעקב אבינו, זה הכוח של התורה, וזה הכוח שקיבלנו מיעקב אבינו. נחזור לחנוכה, רבותיי. אנחנו התחלנו בחנוכה ונסיים בחנוכה. אמרנו שחנוכה היא מצווה חביבה מאוד, והבאנו שש ראיות. והבאנו שש ראיות הפוכות שהמצווה היא לא חביבה. אבל האמת אין סתירה ביניהם. ואחד משלים את השני. המיוחדות של נר חנוכה. כי נר מצווה ותורה אור, חנוכה מסמלת את כוח התורה, המנורה במקדש סימלה את כוח התורה. הרוצה להחכים ידרים וסימנך מנורה את המונחת בדרום, הרואה שמן זין בחלון מצפה לחוכמה, ואני רק אשתירי זיתים סביב שם, זיתים שמן זית מנורה זה מסמל לך. כתוב בספרים הקדושים ש... המנורה סימלה את התורה שבעל פה, והארון במקדש סימל את התורה שנכתב. שם היה נראות, אבל המנורה, התורה שבעל פה. שישה קנים, זה שישה סדרי משנה. וכפתוריה ופרחיה, זה החידושים. אחד מחדש חידוש טוב, אומרים לו, תשמע, התירות שלך, כפתור עביה. כי כפתוריה ופרחיה ממנה היא. הכל יוצא מהתורה. אז כשבאים לחנוכה, זה האור של התורה, זה מסמל את אור התורה, כי נר מצווה ותורה אור. וכוח של אור התורה להאיר את הפינות החשוכות, זה המיוחדות בה, זה המיוחד בנר חנוכה. ולכן, דווקא פחות מעשרה, שאין שכינה, דווקא בצד שמאל, שם הצד הקשה, דווקא מחוץ לבית, במקום ששולטים זרים ורוחות. שם הכוח של האור להאיר. כל הכוח לדווקא בשבנים הפסולים. באותם אנשים פסולים חד ושלום, או ריקים חד ושלום. אין ריקים, אפילו ריקים שבאחים בנה. אתה נותן בהם תורה, אתה מבעיר בהם את הניצוץ הפנימי. זה הכוח שלה. אז היא חביבה עד מאוד, אבל מה החביבות שלה? במילה אחת. להאיר את הפינות החשובות. אז כל השש הקושיות לא נכונות. בדיוק ההפך. בסוף החודש, כאשר חשוב, בסוף
כתוב בשמלוכים יגידו דברי תורה, יעפרו. מסודת מצווה. זה הכוח של חנוכה. להאיר את הפינות החשובה. את השמנים הפסולים, כן. להאיר אותם, להאיר את סוף החודש, כן. זה החג היחידי שהוא גם מסתרע על שתי חודשים, כן? אבל הוא מתחיל בזה, אבל הוא גולס פתאום, זה טבל. כי כשארת את החושך, אז פתאום מתחילה הלבנה עוד הפעם לזרוח, מתחילה עוד הפעם להפציע. כי הכוח שנרחן אותה, העיר את הרבבות, העיר את הפינות, העיר את הפחות מעשרה טפחים, כן, העיר את הצד השמאלי, הימני תרוך אשר תמיד מואר ועומד פה מזוזה, אבל הפינות החשובות, לא דווקא פינות חשובות ברחוב, אין לאדם גם פינות חשובות בבית, פינות חשובות בלב, זה כוח טוב. ועכשיו נבין את המדרש הפליאה הזה. אתה עכשיו חזרת בשביל פחים קטנים, אני אעשה לך. הכי קטנים שאני אומר, של יעקב, כתוב, זה היה שמן שהוא היה לומד בו. זה עול הלילה, היה לומד בשמן, זה הוא לא רצה לוותר. אתה מסרת נפש בשביל לימוד התורה. זה כוח השמן. אני אדאג שיהיה לבניך גם כוח כזה. ויהיה נס חנוכה, ויהיה להם שמן. והעול הזה יאיר הלאה. כמו שיעקב אבינו, כוחו. מה כוחו זה יעקב אבינו? להאיר את החושך. התגלות בלילה. ערבי. נכון, פגיעה במקומות חשובים. כך יהיה גם נס חנוכה. הכוח של נס חנוכה להאיר את החושך בלבבות. יעזור הקדוש ברוך הוא שהנרות החנוכה שלנו מתמדדים אותה. יעזור הקדוש ברוך הוא שהנרות האלה שאנחנו מדליקים אותן, הנרות האלו קודש, שאחד מדליק כבר יכול לבקש רבותיי, זה עת רצון, זה זמן ששם יבקש שידוכים. זה מה שאני מבקש על שום בית, זה מה שאני מבקש על פרנסה. כל הדברים החשוכים שאדם מתמודד איתם כל השנה, יכול לעזר בהם בעזרת השם בחנוכה. וזאת חנוכה, זה יום השמיני, זה היום הכי גדול. כתוב בבנשחי, שאם אדם מוצא אצלך דעת, אם אישה יש לה איזה צרה, ולבנשחי, שתקבל עליה אחד מימי החנוכה, לא לעשות מלאכה, אומר לבנשחי, בדוק הוא נושא. בלי נדר. לעשות מלאכה יום אחד מימי חנוכה, לא נשאר הרבה, נשאר שלושה, ארבעה ימים, אבל צריך לדעת, זה ימים גדולים. זה למה, מאיפה לקח את זה? כי זה הכוח של חנוכה, להאיר את החושך. אבל לא דווקא בחנוכה. חנוכה זה הסימפטום, אבל הכוח של התורה הוא ממשיך גם הלאה. הנר מצווה בתורה הוא יכול להמשיך גם הלאה. הוא מאיר את הפינות גם במשך כל השנה. אפשר לעבור גם כל השנה. עוד תורה, עוד שיעורי תורה, להשרת עם ישראל, ואתם באים, מתכנסים, כל לשים את הביתה, עוד ממשל תוצאי הגרעינים, משלמים ולהעלים את הזמן בעיתונים, באים ומנצחים את כל השחקנים שעומדים בדרך, ובאים לפה וזוכים ללמוד תורה, אי רצון שהדברים האלה יהיו לשמה קרה משעיהו, עם יוסף ומזל, מרסן, ורחל בת מזל, פלגי, ואהרון פנחס, שנזכה בעזרת של כולנו ליהנות מאור החנוכה, אור התורה, אמן ואמן.